בזמן הלוחמה בעזה, ובעוד ישראלים מאשימים את מדינת קטר במתן חסות לחמאס, מתברר ששניים מטובי בנינו, ליאור דיין ונמרוד ניר, סוג של הסתננו לעורף האויב. הידיעה פשטה, עוררה את הרשתות החברתיות במדינות ערב, ואפילו את משדרי החדשות. في صورة هنشوفها دلوقتي، الصورة دي تنقلتها المواقع الإلكترونية، ده حفيد وزير الدفاع الإسرائيلي الأسبق موشا ديان وهو في زيارة لدوحة عاصمة قطر، ودي صورة تانية هو في أحد الفنادق في دوحة، يعني ناس كانت بتعمل شير للصورة بشكل كبير، ده طبعا بيشيش هو في العاصمة القطرية الدوحة، الناس تنقلت هذه الصورة كثيرا وكان عليها تعليقات كتير لأنه الدوحة بتستقبل الإخوان وتستقبل الإسرائيليين على حد سواء. אז נמרוד ניר שקרא את דוחה נמצא איתנו. נמרוד, מה ובעיקר למה? האמת שהכל התחיל שאני וליאור ראינו את חג שחלק מבלד שנסע לשם ועשו להם הרבה בלגן עם זה שהם נסעו למדינת אויב, ושאלנו אותו מה קורה בקטר, איך היה הלילה, איך בכלל המקום הזה שכל כך קובע את הסדר יום של כולנו, מנסים להפוך את קטר לאיראן החדשה, אומרים שהיא בעצם עומדת מאחורי הטרור, יש לה תפקיד מאוד משמעותי, מאוד מרכזי בכל מה שמתחולל במדינתנו הקטנה. ורצינו באמת להביא טעימה אמיתית לגעת במקום הזה שמשפיע על החיים של כולנו. אז לפני שנראה את הכתבה שהכנת בעבורנו ואנחנו אסירי תודה על כך, בוא נתחיל דווקא מהמסקנה, לפני הכתבה. מה בשורה התחתונה אתה חושב שהרושם הכי כביר שאתה לוקח איתך והמסקנה? הרושם הכי כביר שאני לוקח איתי זה שאין כזה דבר קטר. אין כזה דבר עם קטרי, אין כזה דבר אומה קטרי, זו אשליה. אנחנו חיים בסרט שיש איזה עם שיושב במפרץ, שונא אותנו, וזה פשוט לא נכון. דמיין מדינה ש-90% מהאוכלוסייה היא עובדים זרים, יש שם תת תרבות, יש שם שפה של ערבית עם נפלית, יש שם פשוט מגוון עצום, ואתה מבין שזה כולה משפחה אחת, שגם המימון של הטרור הוא אחד מבין 1,000 תחביבים אחרים שהיא משקיעה בהם את הכסף שלה. אז בוא נראה את הכתבה. המסעות שלך ושל ליאור דיין בקטר בעזרתו של אורי אבן שעזר לכם בעריכה. הנה. טוב, נחתנו בקטר עכשיו. מדינה קטנה שעושה המון המון רעש, באנו לראות קצת מה קורה פה. קיבלנו עכשיו דיווח שלישראלים לא נותנים עכשיו, אחרי שינוי מדיניות 24 שעות אוטומטית בקטר ויזה, אז אין לנו מושג מה נעשה, יכול להיות שנשאר בשדה, יכול להיות שנצטרך למצוא אמצעים אחרים להסתדר, אבל בוא נקווה שלא. No, we are staying at the Ritz-Carlton tonight, and tomorrow we're flying from here. You don't have visa? No, we're flying tomorrow to Nepal. How we want to enter to Doha? You cannot come here, you have to go to, over there. Yes. Tell them I'm a transit. They said more than 18 hours, it's not transit. You have to talk with Qatar Airways. טוב, הודיעו לנו עכשיו שלא נותנים לנו להיכנס לקטר, לישראלים כבר לא נותנים ויזה, אפילו לא סבר בשביל טרנספר. לא מתלבטים מה לעשות, להשתמש בדרכון הזר, אם לא להשתמש בדרכון הזר. לחוץ, קצת לחוץ האלה. Let's try it out. Let's go together and you give them the British one, maybe? Do you want me to put out both? Putting both is the worst thing you can do. Coming here with a double passport is, you know, very suspicious. בסוף, עם קצת אושייה וחוצפה ישראלית, הצלחנו לחדור לדוחה ולהתחיל את המסע שלנו. אוקיי. שוכן. אבל אין מקום להתבלבל. מתחת למעטה הנובורישי, מדובר במדינת מפרץ סונית קיצונית שלא ממש אוהבת אותנו. Have you ever met an Israeli here? No, because they hate Israelis. Israelis because the fight with Lebanese, no? Right?
Ritz Carlton. All right. Oh my god! Fuck! You know it's a half one and a half, it's a half. Wait, what's the room number? 925. על פי כללי האסלאם, אסור לשתות אלכוהול בקטר, אבל במלון, החוקים האלה אינם תופסים. בקומה האחרונה של הריץ, יש בר דיסקרטי לאורחים, ומי שנתפס שותה מחוץ למלון, עלול לבלות חודשים רבים במאסר. It's quite cheap, like for Glenfiddich 18, Stella and a couple of more... אין באמת עם קטרי. מתוך כ2 מיליון תושבים, הקטרים, האזרחים עצמם, מהווים כ10% בלבד. כל שאר התושבים הם עובדים זרים. Where are you from, my friend? Sir, I am from Bangladesh. How do you like it here? Qatar, sir, I like you. This is very expensive all. I know this car, taxi, too much good. מעבר לפאר, קטר מספקת תמיכה כלכלית לארגונים אסלאמיים קיצוניים. ومشمشت بيت لفخيره التورو العالمي نحن نقول للمجتمع الدولي نريد رفع الحصار عن غزه خالد مشعل منيج ازرو مدينه الخماس متغور كان شمالات الرعاين دي رفوق مي فجايه اخانت ابن دوداب وخبره ومشبختو نمصاين كان بالشكونه ذو احد من الفيلوس متغور منيج ازرو מדהים לחשוב, איך רק לפני חודש, מהשכונה השקטה הזו, ירדו הנחיות מפורטות לצמרת הנהגת החמאס בעזה. I'm Sahel Rahman with the top stories here on Al Jazeera. זו הכניסה לאל ג'זירה. They won't let us in Al Jazeera, right? It's a problem. They have a lot of gates there and guards and security. Yes, yeah, you can't go inside Al Jazeera. Yeah, no inside this. אומרים שכדי לנצח במלחמה צריך צבא ו תקשורת. אבל מי צריך צבא כשיש את אל ג'זירה? לסיכום, קטר היא מדינה מתקדמת שפונה למערב, ומאידך, מדינה ששומרת בקנאות על חוקי האסלאם ומשמשת בית למנהיגי טרור. מתחת לכל אלו, יש 2 מיליון עובדים זרים ומשפחה אחת שמשחקת בעולם כאילו הוא מגרש המשחקים הפרטי שלה. נראה מקסים ונראה שחוויתם חוויות מופלאות. בוא, יש לך איזה מסקנה שהיא לא פוליטית או על העם הקטרי, אנושית יותר על פי כל המפגשים האלה שראינו כאן? האמת שכן. בסופו של יום, חברים, כולנו אותו דבר, לא משנה מה אנחנו לובשים, ומרגישים את זה מאוד חזק שם, מאוד עוצמתי. אוקיי, מרתק בהחלט. נמרוד ניר, תודה. תמסור גם דש ותודה לליאור דיין. תודה. בסדר.